הרצאה האחרונה שלנו לפני הפאנל השלישי, אני זוכרת כשהייתי סטודנטית לתקשורת באוניברסיטה העברית, זה היה לפני 15 שנה, הסתכנתי קצת, אני זוכרת את הדירה הראשונה ששכרתי בירושלים והלכתי לקנות מקרר. וכשהלכתי לקנות מקרר, הדרך היחידה שלי לדעת אם המחיר שמציעים לי זה היה לקפוץ לעוד כמה חנויות ליד, לרשום לעצמי את המחיר, לעבור מחנות לחנות. את המקרר השני שלי, שקניתי אותו לפני, בעצם זה השלישי, אבל המקרר האחרון שקניתי לפני שנתיים, בעלי היה בחנות, אני הייתי בבית, הוא היה אונליין בזאפ עם אס-אמסים, עם וואטסאפים, לשלוח לי מה דעתי על הצבע, ואנחנו במקביל בדקנו באתרי השוואות מחירים את המחיר, ניסינו לעשות איזושהי התמקחות עם האנשי מחירה בחנות, כשאנחנו מחזיקים את המחירים שאפשר להשיג ביותר זול, וזה אולי מעיד על מה שהענף הזה עבר ב-15 השנים האחרונות, מאז תחילת שנות ה-2000, ואנחנו אונליין, ואי אפשר להגיד שאנחנו מתנתקים, אבל איך זה משפיע על חוויית הקנייה שלנו, ומה עסק צריך לעשות כדי להתמודד עם האונליין, אופליין, כל החיבור האינסופי הזה, אני רוצה להזמין את שחר לארי, האיש האחר שותף בחברת התוכנה דופיניטי, והוא יסביר לנו, תעשה לנו קצת סדר במה זה בכלל להיות מחובר, ואיך משתמשים בזה בעסקים. תודה. וואי, זה אקו. אהלן. יש, לפני שאני אציג את עצמי ואת הסיפור, פשוט נוגה, יש לי שני סיפורים שקשורים למכונות כביסה וחנויות שקונים, לא מקררים הפעם, אז פעם הראשונה נכנסתי, הייתי בן 23, רציתי לקנות מכונת כביסה בחנות של שקם אלקטריק, אני חושב, והמוכר שאל אותי מה התקציב שלי, אמרתי לו מה התקציב שלי, אז הוא אמר לי, טוב, ווירפול זה לא בשבילך, בוא נלך לקריסטל. יצאתי משם אחרי שעה עם ווירפול. הפעם השנייה שזה קרה לי זה באמת היום כשהולכים לחנויות האלה, המוכר פותח לך את הזאפ בשבילך, הם לא מחכים. רגע, יש לי פה קליקר, נכון? טוב, אהלן, שמי שחר לארי, אני שותף בחברת דופיניטי. דופיניטי עוסקת בפיתוח ובמימוש של פתרונות דיגיטל ריטייל. מה זה דיגיטל ריטייל? אני תכף אסביר. אמרו לי פעם שדרך טובה לתת פרזנטציה זה להגיד מה אתה הולך להגיד, ואז להגיד את זה, ואז להגיד מה אמרת, אז אני אגיד קודם כל מה אני הולך להגיד. אני רוצה לספר לכם, קודם כל, שאי-קומרס זה דבר נורא נורא חשוב, זה נכון, אבל בעיניי זאת לא המהפכה שאנחנו עומדים בסיפה, אנחנו עומדים בפני מהפכה, אני חושב, קצת אחרת. אי-קומרס זה המשך של שכלול, שדבר שאנחנו קוראים לו מסחר, זה קיים כבר אלפי שנים. המהפכה באמת גדולה שאנחנו עומדים בפניה, אנחנו, אני מתכוון גם אליי בתור ספק של תשתיות כאלה, אבל גם אתם בתור קמעונאים, ובוודאי, בוודאי הלקוחות, היא תפיסה של end-to-end digital retail. זאת אומרת, היכולת לתפוס את כל, או להיעזר בטכנולוגיה בשביל לתפוס את כל מרחב חוויית הרכישה, regardless, בלי קשר, אם זה אונליין, אם זה אופליין, החל משלב הספקים והמערכות שתומכות, ERP, CRM, כולל מערכות סחר אלקטרוני וירטואליות, וכמובן בחנות הפיזית עצמה. אז אנחנו נדבר על זה, אני אגיד לכם שהמהפכה הזאת, אני אנסה לסרטט לכם את העתיד הזה, ואז אני אגלה לכם כבר את הסוף. העתיד הזה כבר כאן, המערכות האלה כבר בשלות, יש לנו את הטכנולוגיה. אני היה השנה בן 40, אני עוד זוכר את סטיב אוסטין, אני זוכר את הפתיחה שאמרו, we have the technology. אז היום כבר אפשר לעשות את רוב הדברים שאני הולך לדבר עליהם. אבל לפני זה נתחיל בקצת נתונים יבשים, זה אינפוגרפיקה שמבוססת על הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה של ארצות הברית. בגדול לפני 10 שנים בערך, אני זוכר שאמרו לי, לאחרים, שהחנויות הפיזיות הולכות להצטמצם, הולכת להיכנס מהפכה של אי-קומרס, הכל יהיה באינטרנט, מספר סניפי הבנקים הולכים להצטמצם, היום אנחנו יודעים שזה פשוט לא נכון. כשאנחנו מסתכלים על הנתונים, קרוב ל-80%, 78% מהאנשים טוענים שהם מעדיפים לקנות בחנויות פיזיות. כשמסתכלים על חנויות פיזיות, דרך אגב, ספציפית גם בבנקים זה נכון, גם בסניפי בנקים, אנחנו מגלים ש... החוויה שלנו בתוך הסניפים הולכת להשתנות, אבל הסניפים כנראה לא הולכים להיעלם מחר בבוקר, ויש משמעות למגע הפיזי. אז אנחנו מבלים יותר זמן בחנויות פיזיות. המשמעות של המגע הפיזי זה מחקר של PwC, פירמת רואי החשבון, אומר ש-73% מהאנשים טענו שהסיבה שהם אוהבים ללכת לחנויות פיזיות זה בגלל שהם מסוגלים לגעת במוצר. הצורך הזה שלנו להחזיק את המוצר, למדוד אותו, לראות אותו, ואחר כך אולי להסתכל נוגה, כמו שאמרת, בזאפ, ולראות אם אפשר להשיג אותו באליבאבא, באיזה 15 שקל פחות. אחר כך בסדר, אבל אני רוצה לבדוק את המוצר ואני רוצה להרגיש אותו, זה דבר משמעותי. כשהולכים, זה מחקר שנעשה בחברת Latitude, הלכו ושאלו
ב-2012, זה כבר ממש היסטוריה עתיקה, העתיד שהם מדברים עליו כבר קיים כאן, הלכו ושאלו אנשים מה אתם רוצים שיהיה בחוויית הקנייה העתידית שלכם בחנות עצמה. אז 82% אמרו שהם היו רוצים, אני לא יודע אם זה נשמע לכם מוכר, אבל לדעת מה אנשים אחרים קנו, או אנשים שקנו את המוצר הזה, מה עוד הם קנו. כל מי שאי פעם קנה באמזון או באיבי יודע שהמערכות האלה קיימות שם כבר די הרבה זמן, הן עובדות באופן מדהים, זה עושה אפסל נהדר. אז אמזון משתמשת בזה, אנשים יודעים את זה, והם רוצים לראות את זה גם בחנות הפיזית. אנחנו מדברים על זה שאנשים באים ואומרים, אני רוצה להיות מסוגל, גם אם אני עושה את הסליקה בסופו של דבר מול קופה, לעשות את הסקנינג בעצמי, זאת אומרת להיות עצמאי ביכולת שלי לבחור מוצרים בחנות עצמה. אנשים מדברים על זה שכן, הם רוצים להשוות מחירים, נוגה הצודקת, אבל 79%, וזה נתון נורא מעניין, אומרים שהם מוכנים לעמוד בחנות ולראות וידאו או לראות אינפורמציה לגבי מוצר, אם זה נעליים, תיק, כל מוצר אחר שהם בודקים עכשיו ומסתכלים עליו. אני אגיד לכם שהאחוז הזה הוא הרבה יותר גבוה מהאחוז של האנשים שמסתכלים באינטרנט. זאת אומרת, כשאתה נכנס לאתר, היכולת שלך להשקיע כל כך הרבה זמן ולהסתכל על אינפורמציה שנותנים לך היא הרבה פחות טובה. ואני גם אזכיר לכם שאנחנו מבלים יותר זמן בחנויות הפיזיות. אז בעצם מה שאנחנו אומרים כאן זה דבר די פשוט, הלקוח שלכם רוצה גם וגם. הוא רוצה את חוויית הקנייה מהאינטרנט, הוא רוצה להיות מסוגל להיכנס לחנות ולדעת מה אנשים אחרים קנו, מה הדברים שנמכרים פה הכי טוב, איך המחירים האלה מושווים למחירים אחרים, תודה. הוא רוצה את החוויה האינטרנטית הזאת, מצד אחד, מצד שני, הוא כן רוצה לגעת במוצרים, הוא כן רוצה לבדוק אותם, למדוד אותם, והוא גם לא רוצה להתבייש בזה. אתם יודעים, אני נזכר עכשיו, זה לא בסקריפט שלי, אבל יש לי חבר בקניה שסיפר לי על מיזם שהם עושים שמה, כשאנשים, יש מעט מאוד חנויות פיזיות, אז אנשים קונים נעליים באינטרנט, והשליח מגיע אליהם הביתה עם 3 זוגות נעליים, מידה למטה, מידה למעלה, אמיתי. כדי שהוא יוכל למדוד, הבן אדם יוכל למדוד במקום עצמו ולראות שזה מתאים לו בול, ורק אז לבחור אם הוא לוקח או לא לוקח את המוצר. טוב, אז אני רוצה לספר לכם על חברה בשם פנדורה, אני לא יודע אם אתם שמעתם עליה. אני עד לפני שנה וחצי לא שמעתי עליה, ומאז אני מסתובב בעולם ואני כל הזמן רואה אותה. אני חושב שזאת חברת הריטל תכשיטים השנייה בגודלה בעולם. הם עלו על המודל של HP, הם מוכרים לך את הצמיד ואחר כך אתה צריך לשלם עבור הצ'ארמס, עבור החרוזים. ופנדורה היא לא מאוד חזקה בעולם האי-קומרס, היא לא הייתה מאוד פעילה בעולם בתחום של האי-קומרס. היא הגיעה לפני שנה וחצי בערך אלינו לדופיניטי וביקשה שנעשה לאתר אי-קומרס. אנחנו לתומנו חשבנו שבטח יש 10 אתרים כאלה בעולם, מתברר שיש מעט מאוד, היה אחד בברזיל והיה עוד אחד בספרד, ויש ביטוי באנגלית לגבי ההצלחה שלהם, the jury is still out, זאת אומרת עוד לא לגמרי ברור שהם הצליחו. אני אספר לכם סוד, האתר בישראל מצליח באופן פנומנלי, כשמודדים את רוב המדדים המעניינים, הפרמטרים המעניינים לחנות וירטואלית, כמו למשל יחס המרה, עסקה ממוצעת, זמן באתר, אפילו פידבקים של הלקוחות, האתר הזה הוא אתר מאוד מאוד מוצלח בכל קנה מידה. עדיין רוב הפעילות של פנדורה בעצם מתבצעת דווקא בחנויות עצמם. אז עשינו את זה וזה עבד טוב, וכשדיברנו עם פנדורה ויש לנו שותפות מאוד טובה איתם, אז אחד מהדברים שמאוד אהבנו אצלהם זה שהם לא הסתכלו על הדבר הזה בתור אתר. מבחינתם זאת חנות. חנות כמו כל חנות אחרת שיש להם. המשמעות היא שהדבר הזה לא חי לבד, זה לא סיילו, אלא זה מחובר למערכת ה-ERP וה-CRM שלהם ולקופות שלהם, והם מתנהגים ומתייחסים לדבר הזה כאילו זה ממש עוד חנות רגילה בתוך מערך החנויות שיש להם, בתוך מערך הריטי שלהם. ובעיניי זאת תובנה עמוקה, בגלל שהכותרת של ההרצאה שלי היא אונליין, אופליין, מה אכפת לי, ואני הולך, הזכרתי את זה בהתחלה, אני אזכיר את זה שוב, אני הולך לדבר בעצם על הטשטוש של הקו הזה בין המדיום שבו אני משתמש בשביל למלא את הרצונות של הלקוחות שלי, לבין החוויית קנייה עצמה. זאת אומרת, אני רוצה לוודא שאתם יכולים לקבל את מה שאתם רוצים, בין אם אתם בבית, גולשים באינטרנט, במשרד, בחנות עצמה, בכל מקום שאתם תהיו בו. ומבחינתכם זה לא אמור לשנות. זאת אומרת, החוויה צריכה להיות חוויה חלקה ואחידה, ופנדורה ראו את זה ככה. דילגתי שקף. לפני חצי שנה בערך, משהו כזה, נכון? נתקלנו בבעיה, פנדורה באו אלינו ואמרו לנו שיש להם בעיה, בגלל שהתפקוד של החנות האינטרנט היה כל כך טוב, שהם התחילו להרגיש חלק מהכאבים שיש להם בחנויות הפיזיות שלהם. למשל, כשאתם נכנסים לחנות וירטואלית, לחנות אינטרנטית, אז הדבר הראשון שמבקשים מכם זה להזדהות, נכון? זאת אומרת, אתם יכולים לעשות לוגין. הלוגין הזה מספק כמה דברים. אם אתם חברי מועדון, אתם יכולים להיות ממבצעים של חברי מועדון.
זה יודע מה קניתם בעבר, אם היה לכם עגלה, יכול להיות שזה זכר חלק מהפריטים, יש בזה הרבה מאוד יתרונות. כשאנשים מגיעים לחנות של פנדורה, יש מוכרניות שנמצאות על רצפת הייצור, והדבר הראשון ש... ואז אתם בוחרים את הצ'ארמס שאתם רוצים לקנות, אוקיי? אז אני אבחר צ'ארמים שונים, ואני אסיים את העבודה עם המוכרנית, ואז אני צריך ללכת לקופה. מה קורה בקופה? מה הדבר הראשון ששואלים אותי בקופה? חבר מועדון, או בדרך כלל חברת מועדון. במקרה של פנדורה יש רוב נשים מוחץ. אז אם כן, צריך להעביר את הכרטיס או לוודא שמעלים את הנתונים שלה, ואם לא, תעשי חברות, זה שווה להלאה. ואז צריך לעשות חברות, וזה לוקח זמן, ויש תור בקופה, ויש חיכוך גבוה בנקודה הזאת, ויותר מזה, בינתיים מאחוריה יש איזה מישהי שבכלל רוצה להחזיר איזה מוצר, והיא בכלל עצבנית על זה, אז בכלל זה מייצר פריקשן. ותוסיפו לזה שאחרי שבחרתי את כל הצ'ארמס עם המוכרנית, אני צריך להגיע לנקודה הזאת ולהתחיל להוציא אותם אחד-אחד ולסרוק אותם. נורא והיום, נכון? ממש לא נורא והיום, אנחנו עושים את זה כל הזמן. אנחנו הולכים לסופר וממלאים את העגלה שלנו בדברים, ואז אנחנו הולכים לקופה ואנחנו מוציאים את הדברים מהקופה, מהעגלה, ומעבירים אותם אחד-אחד. אנחנו מבלים את רוב הזמן שלנו בסופר, בקופה, וזה לא רק שמה. ברוב המקומות, ברוב נקודות הריטל, כשאנחנו קונים משהו, יש לנו נקודה שבה אנחנו בוחרים את ההזמנה שלנו, ויש נקודה שבה אנחנו קונים, ואנחנו מכפילים את הפעילות הזאת. אבל הקונים של פנדורה הבינו שהם לא רוצים לעשות את זה יותר, בגלל שבאתר זה לא קורה. בעצם באתרי סחר אלקטרוני זה לא קורה יותר בכלל. אנחנו מגיעים לאתר, אנחנו בוחרים את מה שאנחנו רוצים, ואנחנו סולקים פעם אחת את כל העגלה. זה נשמע לנו כל כך אינטואיטיבי, אבל זה לא מה שקורה בחיים האמיתיים. אז החלטנו שזה יקרה גם בפנדורה. ומה שפיתחנו בפנדורה, הסיבה שכתוב שם POD, זה דרך אגב, זה Point of Order, כי POO לא נשמע טוב. הסיבה היחידה שזה כתוב שם למעלה, ה-POD, זה בשביל שאני אזכור על מה אני צריך לדבר עכשיו, אז אין שם סודות. החלטנו לפתח משהו שקראנו לו POD. POD עושה את הדבר הבא, הוא משחרר צוואר בקבוק נורא נורא מעניין, והוא מייצר חוויית קנייה חלקה. אני נכנס לחנות, אני רוצה לקנות את הצ'ארמס, פוגשת אותי המוכרנית, היא מוציאה את הטאבלט, בטאבלט היא שואלת, חבר מועדון, אני אומר לה שכן, היא מיד מזהה אותי, זאת אומרת, הטאבלט יודע לזהות אותי מיד, לא רק שהטאבלט יודע לזהות אותי, יודע להגיד לי אם אני זכאי למבצע כזה או מבצע אחר, בגלל שאני מי שאני, ובגלל שהם יודעים עליי את הכל, אני עושה את ההזמנה, בוחר את הצ'ארמים השונים, ואז כשזה מסתיים, היא לוחצת על כפתור וזה משדר את ההזמנה שלי לכל המערכת, גם לקופה. זאת אומרת שכשאני מגיע לקופה עכשיו, אני רק צריך לסלוק פעם אחת את כל הקנייה הזאת וסיימתי, כמו באתר אינטרנט, וזה מגיע בעצם גם ל-CRM שלהם וגם ל-ERP שלהם וגם לסטוק שלהם וגם לכל המערכות האחרות שיש להם אינטגרציה מלאה, בגלל שהרעיון הוא שהריטל הזה הוא end-to-end ויש נקודה אחת שמטפלת בהכל. מה המשך? מה צריך להוסיף ל-POD בשביל שזה יהיה ממש מעניין? מה? סליחה? אם הוא יכל לארוז, זה היה פותר הרבה מצווארי הבקבוק, בעיקר בפסח, זה נכון. סליקה. תוסיפו סליקה לטאבלט הזה, ויש לכם point of sale, אנחנו מפתחים ממש כבר את השלב הזה. רגע, שנייה, אז לפני שאני עובר לנקודה הבאה, לשקף הבא, ואני, נכון, יש לי 3 דקות, אחלה. אז פנדורה בעצם יש לה תפיסה של ריטל שהיא end-to-end ובאמת מסתכלת על הדבר הזה בצורה מאוד רחבה, אבל יש עוד כמה וכמה טכנולוגיות מאוד מאוד מעניינות שבעצם מקרבות את העתיד של הריטל הדיגיטלי למציאות שלנו היום. מישהו יודע מה זה? iBeacon, נכון. אז iBeacon, יש לי דרך נורא פשוטה, דרך אגב, גם זה iBeacon, זה עושה את אותו דבר, זה פשוט נראה כמו מדבקה, זה שטוח. אז iBeacon יודע לעשות את הדבר הבא, הוא יודע להפוך חפצים דוממים לישויות מודעות. זאת אומרת, זה הופך חפצים לדברים שיודעים לזהות אתכם, אם אתם מתקרבים אליהם, אני לא אפול. יודע לחזות אתכם אם אתם מתקרבים אליהם, יודע לקבל לכם נתונים, יודע לשדר נתונים עליכם. זאת אומרת, אני יכול להפוך את הסביבה הפיזית שלי לסביבה שיש בה קונטקסט. זה אומר שאם אני נכנס לחנות ויש iBeacon ליד המוצר, איזשהו מוצר, אז ברגע שאני מתקרב למוצר הזה, ה-iBeacon הזה יודע שאני לידו, יודע שאני חבר מועדון, הוא יודע שיש לי יום הולדת היום, הוא יעלה במסך הקרוב פרסומת או איזושהי אינפורמציה על המוצר הזה, הוא יעלה בטלפון שלי, באפליקציה שלי,
איזשהו קופון שאני יכול להוציא על הדבר הזה, הוא ייתן לי אינפורמציה שמזהה אותי, דרך אגב, בדיוק כמו שהוא מזהה אותי באינטרנט. עוד דקה, נכון? הוא יזהה אותי שם בדיוק כמו שהוא מזהה אותי באינטרנט, והרעיון הוא שוב פעם טשטוש הגבול בין מה זה אופליין למה זה אונליין, סוג הציפיות שלי למה אני רוצה שאנשים ידעו עליי או לא ידעו, אלא שהחנות תדע עליי, באונליין או באופליין. דוגמה נוספת לדבר הזה זה מה שנקרא קיוסקים, אבל אני מדבר איתכם על הרבה יותר ממסך מגע טיפש. אני מדבר איתכם שוב על קיוסקים שיש להם מודעות לאיפה הם נמצאים ולמי נמצא סביבם. הטכנולוגיה הזאת זה לא מדע בדיוני, זה קיים, אנחנו מריצים כבר פיילוטים על הדבר הזה, זה עובד וזה בשל. זה אומר שכשאני נכנס לחנות, החנות יודעת שאני בפנים, היא יודעת שאני חבר מועדון. כשאני מתקרב לעמדה הזאת, הוא יודע להציע לי דברים שהם תפורים אליי, שהם קשורים להיסטוריית הרכישות שלי. יכול להיות, יש פה עורכת דין, אתה יכול להתייעץ איתה, תסביר אם זה חוקי או לא. כן, רגע, שנייה אחת, אז... השקף הזה אומר לי שאני צריך לסכם, וגם לא נותרה לי עוד דקה, הזמן תם. כמובן שצריך לעשות אקספט לדברים האלה, אני לא אכנס לרגולציה, אני לא עורך דין, אבל הבטחתי לכם בהתחלה שאני אגיד לכם מה אני הולך להגיד, ואז שאני אגיד את זה, ואז שאני אגיד מה אמרתי. אז הנה מה אמרתי, אמרתי כמה דברים נורא נורא פשוטים. ללקוח שלכם לא אכפת, וגם לכם לא צריך להיות אכפת. המגה טרנד היום בעולם הקונסיומריזם בכלל מזיז את הלקוח שלכם למרכז הבמה ואת כולנו מסביבו, איפה שהוא לא נמצא, בטלפון, בטאבלט, בחנות הפיזית, בכל מקום. והיכולת שלנו היום לספק לו חוויה שלמה, end to end, שבעצם לוקחת את העוצמה של האינטרנט מצד אחד, אבל את היכולת שלנו לגעת ולהרגיש דברים באופן פיזי בחנות הפיזית ומחברת אותם ביחד, היכולת הזאת היא כבר כאן. כל מה שנשאר לעשות זה לממש אותה. תודה רבה.